כן, תקופה האחרונה פחות טובה, עם יותר הפסדים מהרגיל. בכדורסל יש גם תקופות כאלה. אנחנו ממשיכים להאמין, ממשיכים להיות ביחד. הצוות המקצועי, השחקנים, מתגבשים, לא כל אחד הולך לפינה שלו, משתדלים כמה שיותר להיות ביחד, לצאת מהמצב הזה ביחד. עם הקהל שלנו, במיוחד במשחק הקרוב, נגד הפועל תל אביב, משחק מאוד חשוב בשבילנו. אני מתכנן להביא הרבה אנרגיות, הרבה הקרבה, הרבה נחישות, לחבר את כולם, לגרום לאוהדים, להתרגש קצת, להתלהב, לתמוך בנו, לתת לשחקנים איזון ככה בין הישראלים לזרים, להוביל אותנו קדימה ולעשות את הכי טוב שאני יכול, להציל אותנו לניצחון. ואני מקווה מאוד שזה יצליח ואנחנו באמת נביא את הניצחון הזה.